לפי החוק, כל עובד שעבד מעל שנה אצל מעביד ופוטר, מגיע לו לקבל פיצויי פיטורים. החישוב של פיצויי הפיטורים אמור להיות בסיס השכר האחרון, בדרך כלל הוא הגבוה, כפול מספר שנות הוותק של העובד אצל אותו מעביד. אז מה זה בעצם סעיף 14? סעיף 14 נכנס לתוקף כאשר אותו מעסיק, בזמן התחלת עבודתו של העובד על פי חוק, מתחיל להפקיד לו לקרן פנסיה או תוכנית פנסיונית פיצויים לפחות 6%, בין 6% ל8.3% זו התקרה. אם זה כך, אז בעצם אותו עובד לא חייב להיות מפוטר בזמן עזיבת עבודה, אלא הוא יכול לקבל את פיצויי הפיטורים גם אם הוא מתפטר, וזה יתרון מובהק לעובד. מה עם המעביד? גם למעביד יש יתרון מאוד גדול. המעביד מפקיד לעובד לאורך השנים לפי בסיסי השכר שלו. זה פותר אותו בזמן הפרישה של העובד מהעבודה, גם אם הוא מפוטר וגם אם הוא מתפטר, לעשות השלמות לפיצויים. אני אתן דוגמה. אם עובד מתחיל לעבוד בשכר של 5,000 שקלים, לאחר 10 שנים, בגלל גידולי שכר, בסיס השכר שלו עלה ל-15,000 שקל. 15,000 שקלים לאורך השנים. המעביד בעיקרון צריך לשלם לו, אם זה לא סעיף 14, לפי בסיס השכר האחרון, כפול מספר שנות הוותק שלו. אבל מתחילת עבודתו של העובד, המעביד הפקיד לו 6% או 8.3%. אם הוא הפקיד 8.3% לפיצויים לפוליסה הפנסיונית, הוא פטור מלעשות לעובד השלמת פיצויים. אם הוא הפקיד רק 6%, הוא צריך לעשות לו השלמה רק של הדלטה של 2.3% לפי בסיס שכר אחרון, וזה רק במקרה שהעובד מפוטר. כך שסעיף 14 יש יתרונות לעובד ויתרונות למעביד. שניהם תקפים.